אם מדובר בשפה חזותית, אז המעצב הוא סוג של מתורגמן. זה לא אומנות. אני לא יוצר עבור עצמי, אני יוצר עבור הלקוח שלי, עבור הדבר שהוא מוכר, עבור השירות שהוא מציע. אני מתרגם את הדברים האלו לשפה חזותית שקהל רחב יוכל להבין. כך שנושא התמצות הוא דבר מאוד מאוד קריטי, הוא דבר הכרחי. לא סתם המעצב פול רנד אמר שזה בכלל עיסוק בשירה, כי כל המאפיינים והאיכויות הספציפיות של אותו מוצר, אני בעצם לוקח ואני מזקק שבסופו של דבר יש איזשהו כתם, איזשהו סמל, איזשהו סימן שבאמת הקהל יוכל להתחבר אליו ולהזדהות איתו. העיצוב מתחיל מתחקיר מעמיק אל תוך המוצר, אל תוך החברה. הקו הראשון בעיצוב הגרפי יעשה לא לפני שיש תשתית הגיונית, רלוונטית, זירה בה אני והלקוח מרגישים בנוח, סביבה מוכרת. אנחנו לוקחים את המורכב ומפשטים אותו, מזריקים בו משמעות, לפעמים יוצא ממנו משמעות חדשה, עדכנית. אני בעצם יוצר את המזהה, הדבר שמאפיין את המוצר ומגדיר אותו. לפעמים זה תהליך של שיפוץ או רענון, התחדשות, לפעמים בנייה מחדש. מכל מקום מדובר בתהליך אליו המעצב והלקוח מחויבים יחד. נשארתי נקי, הוא לא גובע יותר. צופפתי קצת, קמתי את האמפרסנד. דרך אגב, עוד דבר מאוד משמעותי עם הפוטיגר שהוא יותר קצר, הוא פונט יותר... תראה, אסטרטגיה בתכנון זה דבר קריטי, אי אפשר בלי זה. המעצב לא יכול לעבוד בלי בריף מדויק ובלי סיפור מסגרת, בלי זירה שבה הוא פועל ועובד. אבל לפעמים העיצוב הוא הסיפור, כי הסיפור הוא מה שרואים. ולא פעם השם שנבחר הצמיח כיוון שונה לגמרי ממה שתוכנן במקור, כי המעצב ידע ליצור ממנו איזה לוגו זכיר ולבנות סביבו עולם ויזואלי אטרקטיבי. הצרכן של ימינו מתוחכם מאוד ביכולת שלו לפרש סימנים, להבין, ובסופו של דבר גם להשתכנע, וזה כל העניין. אני אוהב לעבוד יחד עם הלקוח ולקחת אותו כשותף למסע המרתק הזה. כי עבודות יוצאות מן הכלל עושים עם לקוחות יוצאים מן הכלל.